אז אהלן כולם, ברוכים הבאים למיטאפ שלנו בחיפה, ביחד עם אפספלייר. וכמו ששאלתי, אני רואה שיש פה אנשים שיוצא להם להתעסק יום יום עם קוברנטיס, אז זה מעולה. ואני פה היום בשביל לשתף אתכם קצת באתגרים נפוצים שהרבה חברות מתמודדות איתם כשארגון R&D גדל בקצב גדול. ובאמת בחרתי להתמקד בדרך שאנחנו עברנו ובחלק מהאתגרים שעלו במהלך הדרך, על מנת שתוכלו לצאת מפה עם כמה נקודות למחשבה, שיעזרו לכם על החלטה להיכנס לתהליך של מעבר לקוברנטיס, או לחלופין להתמודד עם כאבי גדילה. אז קצת על עצמי, בחמש שנים האחרונות מתעסק בעיקר בעולמות הדב-אופס וה-SRE, קוברנטיס אינטודיאסטיק, מתעניין בכל מה שקשור בקוברנטיס, בקור של קוברנטיס, ואני פעיל בקהילת האופן סורס, ולאחרונה תרמתי גם קוד לפרויקט של ארגו. אז תחילה כמה מילים על ריסקיפייד. ריסקיפייד מאפשרת לסוחרים למקסם את פוטנציאל האי-קומר שלהם ולהתמודד עם הונאות אשראי על ידי שימוש נכון ב-AI ובדאטה. כ-90 מיליארד דולר עוברים דרך המערכות שלנו מסוחרים מכל מיני רחבי העולם, וזו תקופה יחסית מאוד מרגשת עבור ריסקיפייד. אז כמו שאמרתי, היום אנחנו הולכים לדבר על אתגרים בקוברנטיס שעולים בעבודה בסקייל גבוה. אנחנו הולכים להכיר שני כלים שיעזרו לנו להתמודד עם האתגרים האלה, ולבסוף אני הולך להציג את הפול פלואו בריסקיפייד, או לפחות חלק גדול מהפול פלואו שלנו. אז קצת על הסקייל שריסקיפייד מנהלת, לפני שאנחנו ככה קופצים לעומק, כ-600 running microservices, בפרודקשן כמובן, כשם שאנחנו מדברים, רצים אצלנו בערך 1,000 נודים, פרוסים על יותר משני קלאסטרים. יש לנו 200 engineers בכל ה-R&D ו-15 SRE members שנותנים שירות לכל ה-engineers האלה. אז speaking about growing R&D, לפני שאנחנו באמת עוברים לאיך מתמודדים עם כל הבעיות, אני רוצה להמחיש את הפיין פוינטס העיקריים שהיו לנו ולשתף בכמה מהאתגרים הנפוצים שנתקלנו בהם במהלך הדרך. אז בירוק אתם יכולים לראות את כמות המיקרו-סרוויסים לעומת הגרף הלבן שמראה את כמות ה-SRE members. אתם מן הסתם רואים שהעלייה היא לא באותו יחס, וחשוב להדגיש שצוות SRE היה מעורב בכל הליך של הרמה של מיקרו-סרוויס חדש בקלאסטר. ובעצם כמות האופס רק הלכה וגדלה. וכולנו יודעים כמה קשה זה לגייס איש דב-אופס, איש SRE בימינו, אז למען הסר ספק, זו הנקודה שבה כבר חשבתי לפרוש. ובסוף לא פרשתי. והאתגר הראשון שהתמודדנו איתו הוא ניהול, אוברד בניהול של מניפסטים, של קבצי ימל. אז באמת עם המעבר לקוברנטיס נוצרו לנו המון אובייקטים נוספים שהם התשתית שצריך לנהל. כמה מכם הלכו פה לאיבוד? אז deployment, ingress, config map, service ועוד הרבה אובייקטים נוספים. אם היינו ממשיכים ככה, תכפילו את זה במספר המיקרו-סרוויסים שאמרתי שיש לנו, היינו מגיעים לכ-6,000 קבצי ימל. איך מנהלים את כל הקבצים האלה? האתגר השני שהתמודדנו איתו קשור ברמת הסיבוכיות של קוברנטיס. קוברנטיס הוא כלי מדהים, באמת. יש לנו אוטו-סקיילרים, סלפ-פילרים, קונטרולרים שרצים במאסטר ומוודאים שהמצב שהגדרנו נשמר. אבל בוא נודה בזה, הוא מסובך. אפילו לנו, שאנחנו מתעסקים בו יום-יום. וזוכרים שאמרתי שצוות SRE היה מעורב בכל הליך של הרמה של מיקרו-סרוויס חדש בקלאסטר. אז ריסקיפייד בחרה בגישה של Developer Independence, או הקניית עצמאות למפתחים, ואנחנו נדרשנו להנגיש את התהליך הזה למפתחים שלנו. ואם אמרנו שלנו זה מסובך, אז בואו נכיר את יעקב. יעקב מפתח בצוות בריסקיפייד. ליעקב יש תואר במדעי המחשב, ליעקב יש 4 שנות ניסיון בכתיבה של קוד ג'וואי, הוא יודע איך לכתוב דוקר פייל, הוא אפילו יודע איך לבנות אימג' ואפילו יש לו מינימל נולדג' בקלאוד. אבל ליעקב אין ניסיון בקוברנטיס. המטרה שלי היא לגרום לאותו יעקב לעשות את התהליך הזה על בסיס יומי, בהצלחה, לבד ומבלי לפגוע בפרודקשן. אז לא יכולנו לדרוש מיעקב לדעת קוברנטיס על בוריו ולהכיר את כל האובייקטים התשתיתיים שהאפליקציה שלו צריכה. ולכן היינו חייבים למצוא דרך להקטין את עקומת הלמידה. בואו נדבר לדוגמה על ניהול של סיקרטים.
אנחנו משתמשים בוולט של אשיקור, ובמימוש שלנו על מנת שאפליקציה תוכל למשוך סיקרט, יעקב צריך להגדיר כמה נוטציות בדיפלוימנט, אם הסיקרטים האלה הולכים להיות גם environment variables, אז יעקב צריך להתייחס בספק של הדיפלוימנט לפאת' רלוונטי בתוך הוולט, ומן הסתם שיש ארכיטקטורה שלמה מאחורי הקלעים, ומי שרוצה מוזמן לשאול אותי אחרי זה, אבל המטרה שלי היא בעצם להתמקד פה בערכים שהמפתח צריך לספק. אז באמת רק בדבר הזה יש אין ספור מקומות שיעקב יכול לטעות בהם. ולכל טעות כזאת יש אימפקט משמעותי עבורנו, ומן הסתם גם לחברה. אז הנה פרודקשן אינצידנט ראשון, שנוצר בעקבות טעות בשם של הרול. פרודקשן אינצידנט שני נוצר בעקבות קונבנציה לא נכונה בפאת. ושוב, הטעויות האלה הן מאוד מאוד כואבות לנו. אתם מבינים ממה שאני אומר, אז לא יכולנו להסתמך על זה שכל המפתחים ידעו מה הם צריכים לשים ביאמל שלהם, ולכן היינו חייבים למצוא דרך קלה שהמפתחים רק יגדירו איזה סיקרטים הם רוצים וכל שאר הקונפיגורציה תקרה מאחורי הקלעים. האתגר השלישי שהתמודדנו איתו הוא בעצם להגדיר מה זה סרוויס מוכן לפרודקשן בריסקיפייד. ואתם זוכרים את יעקב? מבחינתו זה סרוויס מוכן לפרודקשן בריסקיפייד. אבל בפועל, לכל סרוויס צריך דיפלוימנט, הוא צריך סרוויס בשביל שיוכלו לפנות אליו, הוא צריך PDB, או דיסטרפשן בג'ט בשביל למנוע דאונטיים, הוא צריך סיידקאר של איסטיו, כשעובדים בסקייל גבוה זה חשוב, הוא צריך נוד אפיניטיז בשביל לדעת על איזה נוד לרוץ, הוא צריך וירטואל סרוויס, סרוויס אקאונט, סרוויס מוניטור ועוד הרבה אובייקטים מורכבים נוספים. ולמען הסר ספק, כל אובייקט כזה מוגדר דקלרטיבית בעזרת YAML, ויעקב לא מכיר את כל זה. אז ריקאפ קצר של שלושת האתגרים שפירטנו עד עכשיו. אחד, יש לנו אוברד מטורף בניהול של מניפסטים של קבצי YAML בקלאסטר. יצרנו עקומת למידה מאוד מאוד גבוהה על מנת שהמפתחים יישארו האונרים היחידים של הסרוויסים שלהם. ושלוש, דרושים המון אובייקטים תשתיתיים כדי ליצור סרוויס מוכן לפרודקשן. אז אחרי קצת חקירה ובאמת ניסיון למצוא פתרון טוב, מצאנו את הלם. ואני מניח שחלקכם, לפחות החלק הרוב, רובכם מכירים הלם, יצא להם להשתמש או לשמוע באיזושהי קונסטלציה עליהם. אבל בכל זאת אני מקווה שאני אצליח להוציא אתכם עם כמה כיוונים למחשבה על דרכים קצת שונות לעבודה עם הלם. אז מחיפוש פשוט בגוגל, הלם זה פאקג' מנג'ר לקוברנטיס. ומפה ועד להבין על איך בעצם זה יכול לפתור את הבעיות שתיארתי עד עכשיו, יש קצת מרחק. אז אני הולך ליישר בכמה שקפים קו על קצת הלם בייסיקס. אז מי שמכיר את הלם, בכל זאת שאו איתי. לתפיסתנו, הלם הוא קודם כל טמפליט אינג'ן. ואנחנו בחרנו בהלם כי יש לנו את האפשרות לארוז טמפליטים, קבצי YAML, תחת אבסטרקציה שנקראת צ'ארט. ואיך נראה מבנה תיקיות של צ'ארט? אתם יכולים לראות שכל הטמפליטים יושבים תחת תיקיית טמפליטס. יש לנו קובץ values YAML, שבעצם נותן לנו להגדיר ערכים שאותם טמפליטים צורכים מבחוץ. שימוש ידוע לזה יכול להיות הגדרה של מספר רפליקות שונה בסביבות הפרודקשן, בסביבות הסטייג'ינג לדוגמה. ולבסוף יש לנו את צ'ארט YAML, שמגדיר בין היתר את שם הצ'ארט, הגרסה שלו ואיזה גרסת כן להשתמש. פה בצד ימין אתם יכולים לראות deployment רגיל, כמו שכולנו מכירים, בצד שמאל. ובצד ימין איך לקחנו את אותו deployment, והפכנו אותו לטמפלייט שצורך ערכים שמסופקים לו מבחוץ. טוב, בנפיט נוסף, משמעותי מאוד, בהלם, אם לא הכי משמעותי, הוא היכולת להשתמש ב-nested charts. יש אנשים שקראו ומכירים את זה בשם של umbrella charts, ובעצם על ידי שימוש ב-umbrella charts, אנחנו יכולים בתור צוות אינפרה, לנהל צ'ארט אחד מרכזי, משותף עבור כל התשתית של כל האפליקציות בריסקיפייד. ואותם מפתחים יוכלו רק לדרוש את הצ'ארט שלנו כ-dependency, ממש כמו שהם עושים לכל פאקג' שהם דורשים בקוד. איך זה נראה? אם אנחנו לוקחים את הצ'ארט YAML שראינו מקודם, אז נוסף לנו שדה שנקרא Dependencies, אנחנו יכולים לראות שאנחנו מסתמכים, אותו צוות פיתוח שעשה את זה מסתמך על צ'ארט בסיסי שכתבנו, ואנחנו בריסקיפייד החלטנו
לקרוא לו Riskified Service. אנחנו יכולים לראות שהוא דורש גרסה מסוימת, שהוא מושך את זה מריפו מסוים שמחזיק את כל הארטיפקטים של הצ'ארט שלנו. אליאס בעצם מאפשר לנו להגדיר היררכיה שמה של ערכים שהתייחסו רק לצ'ארט הזה, ככה שאם הייתי רוצה להוסיף עוד dependency, אז הייתי מוסיף עוד אחד, ובעצם ההיררכיה שמה של ערכים תחת אליאס השני הייתה מתייחסת רק אליו. ולבסוף, הצ'ארט הזה הוא גם extensibility, זה אומר שאם צוות האינפרה לא הספיק עדיין להוסיף טמפלייט, לתמוך בו בצורה כזו או אחרת, אז אותו צוות פיתוח שצריך את הטמפלייט הזה, יכול להוסיף את זה תחת איקי הטמפלייט אצלו, והטמפלייט הזה גם מתווסף להם צ'ארט הסופי שלו. לבסוף, בעזרת אותו צ'ארט שבנינו, קיצרנו משמעותית את זמן הלמידה, והקטנו את עקומת הלמידה, כיוון שאותם מפתחים לא צריכים להכיר את האובייקטים בקוברנטיס, אלא הם רק צריכים להכיר את ההיררכיה של הוואליוז שהם צריכים לספק לנו. וכמו כן, הם תומך גם בוורז'נינג, מה שמאפשר לנו לנהל וורז'נינג של האינפרסטרקצ'ר שלנו. אז פתרנו את כל הבעיות שתיארתי בעזרת הם. יש לנו צ'ארט שמחזיק לנו הרבה קפצי ימל. צוותי הפיתוח שלנו רק צריכים לצרוך את אותו הצ'ארט כדיפנדנצי, והם לא צריכים להכיר את האובייקטים בקוברנטיס. וקיצרנו משמעותית את זמן הלמידה. מה שנשאר לאותו יעקב לעשות, זה רק לספק את הערכים שיוזרקו לאותם טמפליטס יוכנו עבורו מראש. מה שנשאר לנו לעשות, כדי שאותו יעקב יצליח לעשות את התהליך הזה יום יום, ולהביא את הקוד והתשתית שלו לפרודקשן, הוא continuous deployment איכותי. והנה כמה מהנקודות שעלו לנו כשבחרנו תהליך של CD. אז הנקודה הראשונה היא בעצם מי הריץ אפליי על הקלאסטר, או במילים אחרות, אם אנחנו רוצים rollback, או מי כאילו יטמפלט את הצ'ארט ויעשה לו אפליי. הדבר השני שעלה לנו הוא, בוא נגיד ששחררנו גרסת צ'ארט חדשה, ואיך אנחנו באמת יודעים מה השינויים בפועל שהולכים לקרות לאובייקטים שלנו בקוברנטיס. ולבסוף, איך אנחנו מנטרים שכל האובייקטים שלנו תחת האפליקציה עובדים וחיים בשלום, וגם שלא נעשה שום שינוי ידני שלא היה צריך להיות ולא קיים אצלנו. אז אחרי הרבה מחשבה, הגענו למוצר אישית שאני מאוד אוהב, והוא ארגו-CD. למישהו בקהל יצא להתעסק בארגו-CD, לנסות לשחק או להתקין ארגו-CD. אוקיי, אז באמת, ארגו-CD הוא פרויקט אופן סורס, הוא CNCF graduated, שמאפשר continuous deployment בקוברנטיס, מבוסס GitOps בצורה דקלרטיבית. מה ארגו-CD עושה? ארגו-CD מסתכל על Git repo, או על תיקייה נתונה בתוך אותו Git repo, ובאופן מתמשך משווה את המצב שקיים בגיט למצב שקיים בקלאסטר. ואם ארגו יזהה הבדל בין השניים, אם נאמר לו הוא גם ישווה ויישם את מה שקיים בגיט לתוך הקלאסטר. חשוב לציין רק לפני שאני עובר לשקופית הזאת, שיש חלופה מאוד פופולרית לארגו CD שנקראת FlagCD, אבל ההרצאה שלי לא עומדת להתמקד בהבדלים בין השניים, אלא רק להסביר את התהליך שאנחנו בנינו את טופ אוף ארגו, ואנחנו מאוד מרוצים ממנו כבר כמה שנים. אז ארגו מגדיר לעצמו אובייקט דקלרטיבי עיקרי שנקרא kind application, שבעזרתו הוא עושה את עבודתו. האובייקט הזה בעצם מאחד לארגו בצורה לוגית איזה אובייקטים אינפראיים אפליקציה מחזיקה תחתה. אנחנו יכולים לראות שלכל אפליקציה יש name. כמו שאמרנו, ארגו יסתכל על git repo נתון, על תיקייה יותר נכון בתוך אותו git repo. אנחנו גם יכולים להגיד לארגו על איזה ברנץ' להסתכל. אנחנו יכולים גם, זאת אומרת, אנחנו צריכים להגיד לארגו תחת סוף איך להתייחס למה שהוא רואה בגיט, באותו גיט. אז במקרה הזה אנחנו אומרים לו, קח את הקבצים שאתה רואה ותטמפלט לנו אותם כהלם צ'ארט עם אותם קבצי values שיעקב צריך לספק לנו. לבסוף גם לכל אפליקציה יש destination שמגדירה לה באיזה namespace היא מורשת לעשות deploy לאובייקטים שלה. הנה דוגמה לאפליקציה בארגו, אנחנו יכולים לראות בלבל הראשון שזה, בלבל הראשון שלנו אובייקטים שאנחנו מגדירים דקלרטיבית בתוך ההלם צ'ארט שלנו, אנחנו יכולים לראות סרוויס, סרוויס אקאונט דיפלוימנט, זה כל האובייקטים האלה אנחנו ממש כותבים אותם, ובלבלים האחרים אנחנו יכולים לראות אובייקטים שנוצרים מן הסתם מכוח של אובייקטים אחרים, דוגמה הכי קלאסית זה פוד שנוצר על ידי רפליקה סט שנוצר על ידי דיפלוימנט.
פה גם, אגב, אנחנו יכולים לראות את הקונטרולס שלנו, שבעצם אנחנו אומרים, מפתח יכול לדעת בכל רגע נתון מה הסטטוס של האפליקציה שלו, האם היא מסונכרנת מול גיט, והוא יכול גם לבדוק, במקרה הזה הוא יראה שיש דיפרנס, הוא יכול לבדוק מה עדיף ברמת האובייקט שארגו רוצה ליישם לאפליקציה שלו, והוא יוכל גם, אחרי שהוא עשה ריוויו על השינויים האלה, לעשות סינק ובעצם להביא את מה שקיים בגיט לתוך הקלאסטר. ובאמת במילים אחרות, הושקע בזה המון מחשבה, והנגשנו למפתחים שלנו את כל האפשרויות, הם בעצם יכולים לעשות הכל, הם יכולים להבין מה הם עושים, וכל זאת על מנת שהם לא יעירו את צוות SRE בלילה. אז אם עד עכשיו זה לא היה ברור, אובייקט קיינד אפליקיישן, אותו אובייקט שארגו צריך בשביל לעשות את העבודה הזאת ולהציג את המסך שהצגתי מקודם, הוא כמו כל אובייקט תשתיתי אחר בקלאסטר, גם לא צריך לעשות אפליי. ואנחנו בחרנו להשתמש בתבנית יחסית מוכרת שנקראת App of Apps, שזה בעצם אפליקציה אחת שהיא אבא ואימא של כל שאר האפליקציות, של כל שאר קיינד אפליקיישנס בקלאסטר. זה בעצם מאפשר לנו לעשות הליך גיטופס גם לאובייקטים שארגו צריך בשביל לעשות את העבודה שלו. אז אם נסתכל על הטמפלייט של אפליקיישן YAML, לא נכנסתי אליו בכוונה, אבל הוא בעצם צורך ערכים מקבצי ה-values, ובעצם רץ ולולה על כל אותם ערכים שאני מגדיר תחת הכי של אפליקיישן, ובוא נאמר שאם היינו רוצים להוסיף אפליקציה חדשה, אז היינו מוסיפים פה בלוק נוסף של ערכים, אפ 5 לדוגמה, וככה האפליקציה בצורה גיטופסית הייתה מגיעה לנו לקלאסטר. ככה זה נראה, אנחנו יכולים לראות שיש לנו אפליקציה אחת שהיא אבו ואפס, שהיא בעצם אבא ואמא של כל האפליקציות. זה מאוד שימושי מעבר לגיטופס, מעבר לרמה הגיטופסית, זה מאוד שימושי כי זה בעצם נותן לנו health status אחד לכל הקלאסטר. מתי שהאפליקציה הזאת בריאה, אני יודע שכל הקלאסטר שלי במצב הרצוי שלו, ותכלס אני יכול לישון בשקט. אז לפני שאני נכנס בשקפים הבאים לפלו המלא שלנו בריסקיפייד, אני רוצה להכניס אתכם קצת בצורה חלקה יותר, אז חשוב לי להדגיש משהו קטן, לכל צוות פיתוח אצלנו יהיו כמה ריפויים של קוד שירצה, אפליקטיביים, אבל יש לו רק ריפו אחד של קונפיגורציה בקוברנטיס. הריפו הזה זה אותו ריפו ש-AgroCD יסתכל עליו, ובמקרה שלנו הוא יחזיק תיקיות שהן valid Helm chart. אז במקרה הזה יש לנו קוד בייס A, B ו-C של צוות מסוים, ועד שאין תיקייה בתוך הריפו לאותה אפליקציה, אז אותו מפתח לא רואה את המיקרוסרוויס שלו בארגו, הוא לא יכול לעבוד עליו. ועכשיו לסיקרט סוס הכי הכי סודי של ריסקיפייד, בעצם הפלו המלא שלנו. אז מפתח ממרג'אג' קוד לריפו של הקוד שלו, ממרג'אג' קוד למאסטר, יש טריגר שלם להליך של CI, מגוון של טסטים, כשבסופו מה שמעניין אותנו נוצר דוקר אימג' שמפובלש ל-ACR. כי עוד זה אנחנו רוצים להיות גיט-אופס, אנחנו צריכים לקחת את אותו הטאג ובעצם להכניס אותו לריפו של הקונפיגורציות של קוברנטיס. אז באותה נשימה מודרג ביינרי בגו שכתבנו שהולך לריפו של הקונפיגורציות של קוברנטיס ומשנה את הטאג בסביבה הרצויה באותה תיקייה של האפליקציה שהיה ל-CI. ארגו-CD שמסתכל על גיט באופן ממושך, יזהה שיש כרגע הבדל בין האפליקציה, בין מה שקיים בגיט למה שקיים בקלאסטר. ואז באותה נשימה יותרג ארגו-CD Sync, שזה בעצם אומר לארגו, קח את מה שאתה רואה הבדל ותיישם לנו אותו בקלאסטר. ארגו-CD מאחורות להם יריץ אפליי, וככה הקוד החדש שלנו יגיע לאפליקציה. במקרה של שינוי תשתיתי, אותו מפתח עם ארג'אג' קוד, לריפו של הקונפיגורציות של קוברנטיס שלו, וביי דיזיין אין סינכרון אוטומטי בדבר הזה, בגלל הרגישות, אז אותו מפתח ייכנס אחרי זה לארגו, שזהה שיש הבדלים בין התשתיות הקודמות למה שעכשיו קיים, עם גיט, הוא יעשה ריוויו על מה שארגו סידי רוצה ליישם לו ברמת האובייקט, ורק אחרי שהוא יבין מה השינויים בפועל שהוא רוצה להרים בקלאסטר, הוא ילחץ סינק והתשתית החדשה תגיע לפרודקשן, או לאותו קלאסטר שהוא עושה. רגע אחד לפני שאנחנו מסיימים, אתם זוכרים שהראיתי לכם איך אנחנו יוצרים אפליקציה חדשה? תחת האפ או ואפס, אבא של כל האפליקציות, אנחנו בעצם עושים קומיט ומוסיפים עוד קי. אז בגלל הרגישות זה ריפו שלא רצינו להנגיש למפתחים שלנו. ומה שזה יצר זה שצוות SRE,
עדיין היה מעורב בכל הליך של הרמה של מיקרו סרוויס חדש בקלאסטר. אמנם זו הייתה התערבות יחסית מינימלית, אבל כשארגון R&D גדל וגדל וגדל, ההתערבות הזאת הפכה להיות צרכנית זמן משמעותי. בעצם הדבר האחרון שנשאר לנו על מנת שבכלל לא נצטרך להגיע לעבודה, ונוכל ללכת לנפוש במלדיבים, היה ליצור אוטומציה בטוחה לכל ההליך של יצירת kind application בקלאסטר. אז application set controller היה ועדיין מוצר צעיר גם מבית היוצר של ארגו, שבעצם עושה אוטומציה לכל ההליך של יצירת kind application בקלאסטר. במיטאפ הבא אני אספר איך אנחנו בריסקיפייד אימצנו את application set controller, ואיך אותו אימוץ בסופו של דבר הסתיים בתרומה שלנו בחזרה לקהילה. אז באמת תודה על ההקשבה, אתם מוזמנים לפנות אליי בכל מה שקשור בעולמות הגיטופס, ארגו, קוברנטיס, גם בלינקדאין וגם במייל, וכמובן למי שיש שאלות אז עכשיו, מקווה שהצלחתי לספק קצת ערך.